שלוש דקות. יוחנן, אתה תוריד את כל מה שהעלית. רגע, זהו. אני יכול לעשות את זה? תוריד עוד קצת. לא, פשוט צריך לעשות סטופ שרינג כדי שתוכל רגע... כדי שתוכל. אוקיי, לא, הנה, זה בסדר. טוב. רגע, יש עוד אנשים שנכנסים, רגע, יש עוד קצת כניסה. יאיר רוצה להיכנס, זה חשוב. הנה, הגענו. הנה, תודה, בסדר. דוד, אתה יכול להתחיל. טוב. דניאל, אתה אחרי הזום, אתה תגיע אליי, נכון? שלום, שלום. בוודאי. שלום, רק רגע. היום אנחנו הזמנו את האינג'ינר יוחנן דידני, ג'אן פרנקו, שהוא במשך שנים היה הממונה על התאורה בירושלים, בעיריית ירושלים. אני, בחלק מהזמן הזה, אני הייתי סגן ראש העיר, ושיתפנו פעולה יפה באותה תקופה. היו לו רעיונות יוצאים מן הכלל, אבל כדרכה של העירייה, אז הם תמיד חיפשו מישהו מחוץ לארץ, והיכולות של יוחנן עלו בהרבה על מה שיכול אפשר היה להביא מחוץ לארץ. עכשיו, יוחנן עשה עבודה נהדרת, והעיר ירושלים, בזמן שהוא היה בתפקיד, הייתה מוארת להפליא. עכשיו, זה התחיל באותה תקופה בעולם כולו, הרצון להאיר את המקומות, את הערים החשובות. אין ספק שירושלים הייתה אחת הערים החשובות, ולכן העיר הזאת הייתה בין ערי הבירה החשובות בעולם, וזכינו שיוחנן היה בתפקיד הזה, ואנחנו מאוד מאוד שמחים שהוא איתנו היום, והוא יספר לנו קצת מהחוויות. כמובן, האיטלקיות של ההרצאה הזאת היא בגלל שיוחנן הוא איטלקי, הוא יהודי איטלקי. לא, כל ההרצאות שלנו הם על יהודי איטליה, אבל הפעם היהודי האיטלקי הוא כאן בארץ, ולא אי שם בגולה. אז יוחנן, הבמה שלך, ואתה יכול להתחיל לספר לנו מה עשית באותם השנים. תודה. לא שומעים אותך. לא שומעים. שוב, הרמקול שלך לא פועל. כן. סליחה, הייתי רגע לא בקשב. אני יכולה לעבוד באותו זמן. עכשיו אתה, יוחנן, אתה יכול לדבר? יוחנן, אתה מסתדר? תוך דקה. שומעים אותך קצת. אני לא שומע אותו. לא, פתאום שמעתי אותו. אני חושב שנחזור לעניין של הטלפון, של הסלולרי. מה, אתה רוצה שאני אתקשר לה ואשים אותו על רמקול? כן.
יוחנן, זה בסדר מבחינתך? כן, הוא מהנהן בזה, אני לא שומע אותו, ואני מיד אני מתקשר אליו. יוחנן? כן. שים את ה... את הזה על שלושים כפול. יש לי פה... אני... תנסה את זה גם. תנסה. אני לא שומע. רגע. לא, לא שומעים. הוא יכול לשים את ה... על, על... יוחנן, בוא נעשה את זה אחרת. אני פשוט תדבר, תשים את הטלפון לידך, תדבר אל הטלפון, אני שם את זה על רמקול, ובינתיים תשים את המצגת שלך. לא הולך. רגע, הוא מנסה, יש לו שלושה ספיקרים, דוד, יש לו שלושה ספיקרים, הוא מנסה רגע. כן. קודם זה עבד. אתם צריכים לשמוע אותו מקלל באיטלקית בטלפון. אוקיי. כרגע לא. לא. עכשיו אתם שומעים? כן, ברוך השם. יאללה. כן, עכשיו אתם שומעים? שומעים, צ'או. בסדר. בסדר. עכשיו תעשה שרפרים. טוב, בסדר. אז עכשיו. פעם אחרונה, אתם שומעים אותי עכשיו? שומעים, שומעים. כן, שומעים? כן, שומעים. טוב, אז ערב טוב. למי שלא מכיר אותי, אציג עצמי בקיצור. נולדתי ברומא. ופה אתם יכולים לראות את התמונה של רומא. רואים את התמונה? כן, כן. כאשר מוסוליני חשב לעלות על הצלחות היטלר, יוחנן, יוחנן, אתה צריך לשים את השאר סקרין. מה יהיה? רפובליקה באיטליה. גדלתי באווירה של סוציאליזם והחלומות של הצעירים דאז על עולם יפה וצודק יותר. אך להפך, במהרה התייצבה באיטליה חברה שחשבה רק על הישגים חומריים. רק דקה, בבקשה. אז הוא צריך לעשות אשר. הוא צריך לעשות אשר. רק דקה, בבקשה. מיד. Dice che non vedono quello che tu stai facendo. Non lo vedono. Perché tu forse hai spento la mazzina. Rak rega chat. Devi fare אשר. Rak rega chat. In alto qui. Da צריך לשים share screen. Oh. עכשיו אתה בכיוון, יופי, אז עכשיו תשים את זה באמצע. ירשירינג, איך עובדה לא בלו ודירה? דקה, דקה. עכשיו רואים, אבל תשים באמצע. כן. או, יופי. עכשיו רואים?
כן, רואים. תמשיך. עכשיו, גם רואים וגם שומעים. כן, בסדר. עכשיו אתם רואים. כן. אז אמרתי שגידלתי באווירה של סוציאליזם והחלומות של הצעירים דאז על עולם יפה וצודק יותר. אך להפך, במהירות התייצבה באיטליה חברה שחשבה רק על הישגים חומריים, על בילויים, על סכסוכים פוליטיים, אינטרסים זרים לי. אני מצאתי את עצמי מחוץ לסכסוכים והשאיפות האלה. התעניינתי במצב היהודים באיטליה, בעולם, בתולדות העם שלנו, במסורת ובדברי החכמים, בציונות. עקבתי אחרי החיים החדשים של העולם, של העולים לישראל, וידעתי שבמדינה החדשה יש חיים אחרים. המדינה בין 48 ל-67 ידעה לבנות עולם חדש לשארית הפליטה, בבניית הקיבוצים ובהפרחת המדבר. ביישום חברה חדשה למרות המלחמות וכל המאה הערבים שבסביבה. עד מלחמת הששת הימים ובה ישראל הצליחה להתרחב עד הירדן ולאחד את ירושלים. הבנתי אז שגם עליי להשתתף במבצע גדול זה, שוכנעתי שמקום של כל יהודי רק בארץ שלו, שלחיים המוסרתיים והדתיים יש משמעות וערך רק בחברה והאדמה ובה ניתן להיות ולחיות ולתפקד באווירה שתואמת את שאיפותיי. לכן הייתי פעיל בתנועות הנוער יהודי, באפג'י, בצ'יג'י, ברומא. יזמתי וארגנתי מחנות הקיץ באלפים, אהבתי והתעסקתי בטכניקה ובמדע. לכן למדתי הנדסת חשמל באוניברסיטה עד לקבלת התואר של מהנדס M.A. לימים מצאתי את בת זוג יפה ותמימת דעות איתי. התחתנתי ובאתי לארץ בשנת 1968, כפי שאומרים, לבנות ולהיבנות. הגעתי עולה חדש בירושלים עם האישה וילדה בדרך. האמת, לא חשבתי אז עדיין על תאורה, אך אנרגיה, חשמל ואור קסמו לי תמיד. הרי בבריאת העולם, האור הוא הדבר הראשון שקדוש ברוך הוא ברא. ומסביבה פעם כל העולם והחיים. עם האש, האנושות התקדמה באוכל מבושל, ביצירת כלים והמצאות. המנורה בת שבעת הקנים היא הסימבול העיקרי שמשה רבנו המציא לפולחנים במדבר. מהר להר היהודים הדליקו תאורה ואש כדי להעביר מסר של התחלת החגים מירושלים לכל ישראל. במקרה, בצעתי במהרה עבודה בעיריית ירושלים כמהנדס חשמל במחלקת התאורה. שמחתי מאוד, לא רק כדי להתחיל לפרנס את המשפחה הקטנה,
הרי המשכורת שקיבלתי הייתה זהומה, ורחוקה מזה שהייתי יכול לקבל בחברת החשמל, איפה שגם הציעו לי עבודה. בעיקר שמחתי על כך שבעבודתי בעירייה הייתי יכול להאיר את ירושלים באור חדש. מיד לאחר מלחמת ששת הימים, ירושלים, תכף תדעו אותה, ירושלים לא הייתה ירושלים של היום, אמנם מאוחדת, היה עוד פרוור קטן, עיירה שמבחינת תאורה לא התקדמה משמעותית מימי הטורקים. תראו מה היה ירושלים בימי הטורקים. ואפילו בימי האנגלים, פה אנחנו בכיכר צהל, אתם יכולים לראות אפילו עמוד תאורה בצד שמאל של התמונה. הנה, זה גם מרכז העיר, אתם לא רואים עמודי תאורה. בעצם הכביש הראשי לא הייתה מוארת כמעט כלל. פה אתם יכולים לראות פנס תאורה תלוי באמצע כביש, היחיד שמאיר כל הקטע שאתם רואים פה. בעיר המערבית, מה שהיה אזור יהודי לפני 67, היה מרכז קטן בנוי ברובו מסביב לרחוב יפו, עם שיקונות כמו רחביה ותלביה, בצפון מערב יותר הייתה שיקונת מחנה יהודה ונחלאות ושוק הירקות תוסס וזול, בדרום לזה סדרות בן צבי עם קריית הלאום ותחילת הבנייה, גן סאקר, הכנסת החדשה ואוניברסיטה בגבעת רם. צפונה מרחוב יפו, מאה שערים, קרן אברהם, מקור ברוך, שיקונות מאוכלסות על ידי חרדים לרוב, בנייה טיפוסית עם מערך בתים, עם סולמי מדרגות חיצוניות בחצר, להנעת עשרות הילדים עם פאות בכל משפחה, רעשנים ועליזים. בדרום, שיקונת עמק רפאים, בקה ומושרה גרמנית, בתים שנבנו על ידי הערבים מבוססים, שפונו עם מלחמת השחרור. מחוץ למפה הזאת נבנו אז שיקונות לעולים חדשים משנות 50 ו-60, בקטמון, עם קריית יובל, עיר גנים, ביתי רכבת, כפי שקראו להם, צפופים, עממים ועלובים עד 4 קומות. במזרח ירושלים היו כל השטחים שצורפו לעיר לאחר ששת הימים, מרכז עירוני מסביב לרחוב צלח אל-דין וכמה וילות לאורך כביש רמאללה והעיר עתיקה. בעיקר אבל היה מערך מפוזר של כפרים מצפון לדרום מזרח, ללא כבישים מסודרים, ללא ביוב, רשת מים ואפילו עם תאורה ממש מינימלית. בדרום לעיר עתיקה, שיקונת אבו תור, עם מצפה שממנו אפשר היה לראות את כל הנוף שבמזרח העיר, מהר הבית עד ים המלח. זה מה שראיתי וככה הבנתי את ירושלים של שנות 67-68. השיטה לתאורת כבישים וצמתים הייתה מבוססת על מנורות ליבון 100, 200, 300 וט, הזנה במתח 230 וולט.
בכבישים צרים של השיכונות הוותיקות, היו גופי תאורה פתוחים, מין צלחות בעלות ארבע צלעות עם מראות קטנות להכוונת האור כביכול כלפי מטה. פנסים היו מותקנים על זרוע קצרה על קירות הבתים או תלויים במרכז הכבישים. אתם רואים פה למשל גוף תאורה באמצע רחוב בעיר עתיקה הפעם, ופה אתם רואים הפנס שאנחנו קראנו לו הצלחת האנגלית עם מרות בתוך הרפלקטורים האלה, שהיה מאיר מאמצע כביש, היו תולים אותו באמצע הכביש, וכדי לעשות את התחזוקה היו מושכים אותו על הקיר דרך החוט הזה כדי להחליף מנורות. גופי תאורה אלו היו תלויים ורחוקים ורחוקים. היה ניתן למשוך אותם לקיר לצורכי תחזוקה. זה היה הנוף בסמטאות מאה שערים ובעיר עתיקה. היינו קוראים לזה פנסים אנגליים. בכבישים ראשיים יותר, תאורת הרחובות הייתה חלק בלתי נפרד ממערך של עמודי חשמל, של חברת החשמל. על כל העמוד כזה של חברת החשמל היה מותקן פנס תאורה, מחובר לגיד תאורה ולאפס משותף. גופי התאורה היו על זרוע, מחוברים או תלויים בצורת לנטרנה או צלחות בעלי כיסויים שונים. נורות ליבון היו בכל מקום, בין 100, 200, 300 ואט, רמת ופיזור התאורה, הרי נקודות האור היו אך ורק במקומות שבהם היו עמודי חשמל. במקרים בודדים אחרים, כאשר עמודי חשמל היו נראים צפופים מדי, כמו בדרך חברון למשל, תחשבו שאפילו היו שמים פנסים בעמוד כן, עמוד לא, כאילו לעשות חיסכון. רק במקרים מיוחדים לצורכי תאורת כיכרות מצאו לנכון להתקין עמוד נפרד לתאורה, תמיד מחובר לרשת חברת החשמל. דווקא ברחוב יפו הייתה תאורה מודרנית כביכול. בציר מרכזי זה המנורות ליבון הוחלפו במנורות פלורסנטיות. עם רשת עילית תמיד. בשיכונות שונות התחילו להתקין גם על עמודי חברת החשמל גופי תאורה יותר מודרניים, עם רפלקטור סגור ועם נורות תספית בין 125 ל-250 ואט. פה אתם יכולים לראות משנת ה-70 מה היה הכמות והסוג של העמודים שהיו לנו בעיר. סך הכל 9,000 עמודים היו בכל ירושלים, גם במערב וגם במזרח, ובזה 5,000 היו נורות ליבון, רק 95 פלורסנטים ו-4,000 כספית. זה כבר בשנת 70, זאת אומרת שנה לשנה וחצי, שנתיים לאחר שהתחלנו לעבוד. כן. בסיכום, כבר בימי העבודה הראשונים הבנתי שאמורים היינו לפתור בעיות רבות בכל התחומים, החל מארגון המחלקה, שינוי הרגלי עבודה,
לעשות תוכנית אב לחידוש החליטי של כל המערכת. הכנסת שיטות עבודה חדשות ובעיקר סוגי פנסים חדשים. גופי תאורה אטומים, סגורים זאת אומרת, לאבק עם פיזור אור מקוון כלפי הכביש. עם נורות כספית 80, 125 עד 400 וט על עמודי תאורה נפרדים. כדי להכניס עמודים במרחקים הנכונים ולא לפי הרצון והמקרה של חברת החשמל. בהמשך, כאשר פותחו נורות נטרן, השתמשנו בהם ראשונים בארץ, גם בגלל הצבע המיוחד שלהם, ובנוסף לתכונות טכניות של אורך חיים ונצילות אורית כפולה מזה של נורות כספית. יחד עם המנהל שלי, גם חדש במקום עבודתי, התחלנו לעבוד בהתבסס על מידה טכנית שידענו ולמדנו בחוץ לארץ, ובדוגמאות שראינו בעירי אירופה, כמות נקודות האור, מרחקים, גובה, עוצמה, התחלנו לתכנן בהתאם לעקומות פוטומטריות של אותם פנסים. אתם יכולים לראות העמודים החדשים שהתחלנו להרכיב עם פנסים סגורים ועם פיזור מתאים לתאורת רחובות. פה כיכר צרפת, כמו שהיה אז, ביום ובלילה. פה אתם יכולים לראות גם כן כיכר ליד העירייה, כיכר צהל, איפה שראיתם קודם בתמונה הקודמת עמוד ישן כזה, הרכבנו עמודים שבזמנו היו חדשים. חשבנו לנכון להתקין פנסים על קירות במקומות מתאימים, כמו בימין משה. כשבנו מחדש את השיכונה ושיפצו את כל הבתים הישנים, הרכיבו יחד בתיאום עם האדריכלים פנסים מסוג זה למשל. ועמודים גבוהים, עד 20 מטר, חידוש ראשון בארץ, כמו שאתם יכולים לראות. זה עמוד 12 מטר, וזה עמוד 20 מטר גובה, שהרכבנו בצומת של רחוב רופין בן צבי, ושאתם יכולים לראות גם בנוף של הכנסת וגם בלילה. ראש העיר טדי קולק, אהוב, חכם, פתוח לחידושים ויזם נמרץ, בתחום התאורה דווקא הוא לא היה מודע לחשיבות של פיתוח זה. רחוק מהבנת הבעיות הטכניות והנדסיות. גם הציבור בירושלים מעניין, לא התעניין ולא היה רגיש לתאורה עירונית. אני זוכר פעם שמר סטרום, זה הבוס שלי, שאל אזרח ממאה שערים, צריך לפי דעתך לשפר את התאורה במקום? קיבל תשובה, העיקר שבליבנו יהיה אור. מצד שני, בהיעדר הנחיות מלמעלה, היינו לגמרי חופשיים להתארגן כפי שרצינו ולרכוש ציוד שחשבנו לנכון.
מהנדס העיר, איש גם חכם, תמך בכל החלטותינו המקצועיות, ומר סטרומזה, הבוס שלי, הקשיב לכל הצעתי. עבר הזמן, העיר התפתחה בשיכונות חדשות ותאורה חדשה. בשנת 1979 עברתי לתפקיד רשמי של מנהל מחלקת מאור. הוא בעבודה. אז מדוגמת ערי אירופה, כפי שאתם רואים, חשבתי שתאורת רחובות צריכה להיות לא רק טובה, גם יפה בצורה אסתטית ביום, ופיתחתי עמודי תאורה ופנסים מסוגננים דומים למה שראיתם קודם. פה למשל עם הסמל של ירושלים על בסיס העמוד, ופה עמוד גן, ולידו עמוד כביש, גם מסוגנן עם זרוע מיוחד. טיפלתי ותכננתי תאורה במנהרות שנבנו בשנים אלו. אלו הדוגמאות של גופי תאורה שהרכבנו עם זרוע דקורטיבי כלשהו ופנס גם מיוחד, וגם דברים יותר מודרניים, בכבישים איפה שהיה צריך ואיפה שהיה רצוי. הנה, עוד כביש עם עמודים בשני צדדים, כביש ראשי בירושלים, כביש מספר אחד, ואלו גופי תאורה בעיר עתיקה, ברובע היהודי. אלו עמודים בטיילת ארמון הנציב. אתם רואים צורת העמוד גם מיוחד, וגופי תאורה, שלושה גופי תאורה על אותו עמוד, מול הנוף של ירושלים. העיקר, חשבתי שצריך בירושלים להבליט את האתרים, אבל החומות, המבנים היפים והמיוחדים הבולטים בנוף עירנו. כך נולדה תאורת הצפה, שבעזרת אומן צרפתי שבא לעזור לנו בירושלים, נתנה לירושלים את הסגנון והאופי והיופי שאין לכל עיר אחרת בעולם. אלו המנהרות שעליהם דיברתי קודם, אלה הכבישים החדשים, שדרות בן צבי, ואתם רואים רצף של תאורה לאורך הכביש. ופה מתחיל התאורה של המונומנטים, שהתחלנו לעשות עוד בשנים 80, 81, 82, 83, ועם האומן הצרפתי הזה השלמנו בשנות 89-90. פה אתם רואים הכנסייה במגרש הרוסים, פה אתם רואים אימקה, מגדל אימקה. זה תאורה חדשה ששיפצו רק לאחרונה, אבל מה שאנחנו עשינו היה דומה מאוד למה שאתם רואים עכשיו. הנה, זה כיכר צרפת, הבניין של כיכר צרפת. שימו לב שהערנו גם המדונה שיש על, מעל, מעל צריח הבניין.
וזה כנסיית כל האומות בהר הזיתים למטה. אתם יכולים לראות פה במבט אחד גם הכנסייה כל האומות, גם הכנסייה הרוסית עם הפעמונים, עם העיגולים שלו, וגם את הנוף של הר הזיתים למעלה עם המלון אינטרקונטיננטל. פה זה מנזר, ופה אתם יכולים לראות ימין משה. בימין משה הערנו גם את תחנת רוח, ובעיקר כל הבניין הגדול של, ששירת בזמנו כשבנו אותו ליציאה הראשונה של היהודים מתוך העיר העתיקה. ופה חומות. חומות ירושלים, יש לנו פה שער שכם. שער שכם זה בעצם הקטע החשוב ביותר מבחינת מראה אסתטי בחומות. ופה שער אשפות, כניסה לכיוון הכותל. תכף תראו. פה זה קטע של החומה הדרומית, ופה זה הכותל. גם בכל מקום אנחנו השתדלנו לעשות תאורה שלא יפריע למי שמסתכל, שהגופי תאורה לא יפריעו למי שמסתכל, ושהמראה יהיה רק מה שרוצים להראות. פה למשל, כל גופי תאורה הם מחוץ לנוף הכללי, מחוסים על ידי הקיר הקטן שיש פה, כל הפרוג'קטורים בצד הזה, ובצד השני אותו דבר. וכל הכיכר בעצם זה ללא כל עצם זר. אותו דבר, ניסינו להאיר את החומה, זה קטע לפני שער יפו, וכל גופי תאורה נמצאים למטה. אתם לא רואים פה לא עמודים ולא פרוג'קטורים, בגלל שכל התאורה בא מקרוב לקיר עצמו. גם כדי ליצור מראה של אבנים שבולטים, בגלל שכאשר שמים פרוג'קטורים, ואתם רואים פה אלומה של הפרוג'קטורים, הפרוג'קטורים הם קרובים לאבנים ויוצרים מצב שהאבן, האבנים הגדולים נותנים אור וצל ביניהם, וככה הקיר בולט ונראה יותר, הרבה יותר טוב מאשר פיזור אור ישר על הקיר. ואלה היו הגופי תאורה, המיקום של גופי תאורה בתוך הרפלקטורים האלה. כאשר עשינו פה איזושהי גריל מיוחד, אתם רואים שהזווית של הברזלים שונה, כדי שיהיה control screen approve, כן, כדי שהאור לא יהיה חסום על ידי הברזל עצמו, למרות שהברזל הוא די גדול כדי למנוע פגיעות וחבלות. וככה, אובה, מה קרה? רק רגע אחד? כן. וככה נראה החומה כשמוארת על ידי הגופים שאתם רואים פה, אותם קונסטרוקציות הקטנות שישנם על יד הקיר עצמו. זה מגדל דוד שגם הערנו מבפנים, ולא רואים שום פרוג'קטור שמסמבר ושום עמוד תאורה שמפריע למראה של הדבר שרוצים להעיר. פה אתם יכולים לראות הקטע של הקיר דרום, הקיר דרום מערבי, עם האבנים שירדו בזמנו
בית המקדש והגשר. פה גם כן הקטע של רק רגע, למה זה קופץ? רק רגע, רק רגע. כן, פה אנחנו נמצאים באזור הדרומי של העיר, ליד, ליד החומה ובו שערי חולדה. אתם רואים שגם פה השתדלנו להעיר גם את העתיקות וגם הבורות והמקומות הנסתרים בתוך העתיקות עצמן. פה עוד פעם מגדל דוד. ופה אתם יכולים לראות שבסופו של דבר האור הטבעי שקדוש ברוך הוא בנה לנו בירושלים, לא נופל מהיופי ולהפך יותר יפה מכל תאורה אחרת שאנחנו יודעים או יכולים לעשות. פה אתם רואים מראה של ירושלים החדשה, כאשר בימים שלנו נוצרו נורות לד, נורות לד שמסוגלים לעשות עבודה מהפכנית מבחינת צורת התאורה, גם בגלל הצבעים, גם בשביל משחקי אור שניתן לעשות איתם. ואתם יכולים לראות, לא בירושלים, אבל במקומות אחרים, איזה פיזור של צבעים ושינויים של אור אפשר לעשות. ואפילו בירושלים אתם רואים שעלו שלום לירושלים פרוז'קטורים עם נורות לד שמאירים בצורה שונה ומשתנה תמיד בכל מקום. זה מה שאנחנו עשינו בעצם בירושלים משנת 67 עד סוף עד שנות ה-2000, ומאז לצערי באמת לא כל התאורה תוחזקה כמו שצריך, והיום אתם לא תוכלו לראות הרבה מהדברים שראיתם בתמונות האלה. ובקיצור, אני מקווה שהתאורה שאנחנו עשינו בעמל ומאמץ גדול ובאהבה גדולה תחזור לירושלים, בגלל שאין עיר כמו העיר שלנו שדורש וצריך להיות מוארת בצורה טובה ויפה. זה מה שהיה לי להגיד לכם. כל מה שאתם ראיתם זה רק חלק קטן של ספר שאני עומד לגמור לכתוב, ובו אנחנו נוכל לראות את עוד הרבה תמונות ועוד הרבה עניינים מירושלים. אם יש שאלות אני מוכן לשמוע ולהזין. תודה בינתיים על ההזנה. יוחנן, תוריד את המצגת כדי שתכתוב סטופ שייר, סטופ שייר, ואז תראה את כל הציבור, סטופ שייר. כן, אם יש שאלות או הבהרות אני מוכן לשמוע. יוחנן, עדיין יש לנו את המצגת, אתה יכול להוריד את המצגת ותלחוץ. לא שומע. תלחץ על סטופ שייר. יש סימן אדום, סטופ שייר. יוחנן, בחלון של הזום, לא בחלון של המצגת, בחלון של הזום, יש לך אפשרות לעשות סטופ שייר. כן. אני עובד עם זה. אני לא שומע אתכם. אתה לא שומע? כסטטינום פרלדס. סטופ שייר. מסתובבים פה. כן. עכשיו רואים את כולם. כן. יפה. יוחנן, עכשיו אני מקווה שכן. תפתח את
את, את המצלמה שלך, שנראה את פניך, כן? את זיו פניך. אה, כן, סליחה. כן. עכשיו רואים. יופי. קודם כל... אם יש שאלות, אני מוכן לענות. לפני שישאלו שאלות, אני רוצה להודות ליוחנן על הרצאה מרתקת. בכל מקרה, תודה על ההזנה, ואני מקווה שראיתם דברים שלא תמיד מופיעים בתקשורת ובחדשות. שוב היה לשמוע גם את ההיסטוריה, כי בתחילה באמת לא הייתה מודעות לחשיבות של התאורה. ראינו את התוצאות של השנים... לא שומע אותך. אתה לא שומע אותי? אני שומע אותי? עכשיו אתה שומע? אז דקה. דניאל, תדאג ש... אני מטפל בזה. אני אומר כי אני רוצה את הניסון. עכשיו אפשר להשמיע... כן, שלום. שלום. שמתי אתכם רגע על מיוט. כן, רגע, תדבר עם... עכשיו אתם תשמעו את כולם. אני שם אתכם על מיוט. כן, רק דקה. סם, יוחנן? בידי. כן. יוחנן, תקשיב רגע. כן. תקשיב, אני שם אותך על מיוט, תדבר עם האנשים דרך הטלפון. בסדר, אבל... אתם שומעים? כן, שומעים אותו. יופי. יש למישהו שאלות? אז אם יש שאלות או הערות, אני מוכן לשמוע ולענות. קודם כל, מתי יוצא הספר שלך? אני כותב עכשיו הפרק האחרון, מתוך 20. לאחר מכן, אני רק צריך לארגן הדברים הארגוניים. אתה יכול כנראה לעשות לי בארגון ההדפסה. טוב, בהחלט. עכשיו למי שיש שאלות אפשר לשאול. בבקשה. דוד. כן. יוחנן, א' יישר כוחך, יפה מאוד, יפה מאוד. רציתי רק לדעת, כמה עולה התקציב השנתי להחזקה, וכמה עלה להתקנה, אתה יודע משהו על הנושא הזה? בזמנך, בזמן שלך. האמת היא שאני לא יכול להיות מדויק, כי בזמנו אנחנו דיברנו עם השקל הישן וזה, אבל היו מיליונים של שקלים, בעיקר, העיקר היה העלות של החשמל, כי היו לנו בסוף שנת 2000 כבר 60,000 פנסים, תיקח. חשבון שהתחלנו עם 8,000 פנסים בשנת ה-68. אבל היום יש לנו לד, יש לנו לד היום, זה עולה פחות זאת. כמה התקציב היום אתה חושב? כמה תקציב? להחזיר מצב לקדמותו. כמה עולה? כן. כמה עולה? החשמל עלה, אני זוכר, 4 מיליון שקל לשנה. וכמה אתה חושב שזה היום? היום. היום, קודם כל, משנת 2000 להיום, הפנסים במקום 60,000 הגיעו ל-90,000. קודם כל, בגלל שהעיר גדל. ושנית, בגלל שלא עשו חיסכון שאני עשיתי, כי אני השתדלתי להיות כמה שיותר...
טכני ומסודר, ולעשות העמודים הגבוהים במקום עמודים קטנים, כדי לחסוך בכמות גופי תאורה. יש נטייה לעשות נקודות שונות מיותרות לפעמים, של לא רק לאור, אלא בעיקר ליופי. אם זה יפה, לא תמיד זה ככה. אבל תאורת לד היא יותר זולה, נכון? ליל כעת לא מסוגל להוציא, כי אני התרחקתי מהארגון מעשית וצספית של העירייה, וככה שאוכל לשאול רק מנהל החדש, נראה בחור דווקא עניין, ואני מקווה שאיתו אני אוכל לתת עוד עצות ו... ולקדם את התאורה בעיר. יוחנן, דוד שאל אם באופן עקרוני לד יותר מוזיל את העלויות. דוד שאל אם השימוש בנורות לד מוזיל את העלויות. כן, בהחלט. בנורות לד נותנים פיתיים כמות אור מנורות נתרן לחץ גבוה, שכבר היו נותנים פשניים מנורות כספית, ויש להם תכונה שאפשר לכוון אותם יותר בדיוק עם רפלקטורים צמודים לגוף תאורה עצמו, ללב עצמו, ככה שהנצילות של הפנס עולה. מצד אחד עולה הנצילות של הפנס עצמו, בגלל שמבזבז פחות ברפלקטורים השונים, ומצד שני, הלד נותן היום עד 200 לומן פרובט, במקום 110-120 של נורות נתרן לחץ גבוה, שהיו אז הנורות הכי יעילות. זאת אומרת שהחשמל זול יותר. בוודאי. כן, החשמל זול יותר, כן. ללומן, היום החשמל עולה פחות. וללומן פחות ממה שכעס. דוד, אני רוצה לשאול גם משהו. אני יכולה לשאול? בבקשה, ענית. כן, אני רוצה, תסלח לי, אני ראיתי, רוצה לדעת מה היה חלקו של שטרומזה בפרויקט. אני שמעתי אותו מרצה בחוץ לארץ, הוא הרי היה איש מפורסם בתחום שלו. מה היה חלקו בירושלים בדיוק? אני בקיצור מספר לך הכל. משנת 68, שאני התחלתי לעבוד, עבדתי עם שטרומזה, עד שנת 78, 10 שנים. ובעשר שנים האלו עבדנו באמת יד ביד, כי אני הייתי הסגן שלו, והייתי מארגן איתו כל מה ש... עד שנת 78. והוא היה באמת איש חכם ומורה טוב, אהבתי אותו מאוד. במשך התקופה הזו הוא עשה גם הרבה עבודות מחוץ לירושלים ולמד לתואר של דוקטור והיה שנים מחוץ למחלקת מאור, ככה שגם לפני שנת שביעית אני שעתיים לפני זה קיבלתי בעצם הנהלת המחלקה בגלל שהיה לומד בצרפת ובבלגיה, וחזר לארץ לעתים רחוקות, בסופו של דבר הייתי מנהל מחלקת מאור משנת 77 בעצם. תודה רבה. אני רוצה להגיד שהדמות הזאת של שטרומזה היא מאוד מאוד מיוחדת, זאת אומרת חוץ מהיותו אחראי על התאורה, הוא היה ניצול שואה
והסיפור... סיפור חיים אדיר. הוא היה בקבוצה של הכנר של המנגנים בריכוז עצמו באושוויץ. דמות מיוחדת במינה סרוגה. נכון מאוד. רציתי לשאול, שומעים? כן, כן. אם יש עיר או ערים בעולם שיכולים לתת השראה לשפר את ה, או להתקן את התאורה בירושלים. מאיזה ערים אפשר ללמוד, את שואלת? כן. אם בכלל, אם יש דוגמאות בעולם. לא סיפרתי עכשיו בהצגה הזו, כי זה לא היה לעניין, אבל בזמנו עשיתי סטייג' למשל בצרפת במשך שלושה חודשים, והייתי בחברת החשמל של פריז, שהייתה אחראית על כל האילומינסיון דה לה ויל. עשיתי ממש קורס של תאורת אתרים בפריז, במשך זמן ממושך, ודיברתי והייתי בקשר עם מהנדסים ומומחים רבים בתאורה ובתאורת השפה בפרט, גם בצרפת, גם בבלגיה וגם באיטליה, איפה שדיברתי עם המורים שלי בזמנו באוניברסיטה. בנוסף, השתתפתי בכל הקונגרסים הבינלאומיים לתאורה, ועוד אני חבר של החברה הבינלאומית לתאורה, ונשארתי תמיד בקשר בשנת התקדמות של המוצדים ושל המנורות ושל השיטות הערה בכל העולם. ככה ירושלים, הבאתי אותה לרמה של עיר בהחלט מתקדמת בבחינת גם סוג של תאורה וגם טיב של תאורה. מירלה, אני רוצה להגיד מילה על הסיפור הזה. אני, כשהייתי סגן ראש העיר, מדבר דוד קסוטו, כן? כשהייתי סגן ראש העיר, אני ביקרתי בפירנצה, ומאוד דרשים אותם העובדה שיש סינדקו פיורנטינו בירושלים, זה עשה להם משהו, ואז הזמין אותי האחראי על התאורה של פירנצה, שדרך אגב היא גם כן מאוד מאוד מרשימה. הוא אומר לי, אני מזמין אותך למרכז שלנו, ואתה תעלה את השלטר ותאיר את כל פירנצה. ואז אני הלכתי איתו לאותו המקום, וראיתי את כל ה... הוא אומר, יש שלטר אחד שמרים את כל העיר. וככה היה, ואני, זאת אומרת, לא עשיתי עבודה כמו ג'אן פרנקו, שהוא באמת התאמץ, אני רק בהסטת האצבע הדלקתי את כל העיר. הלאה, עיר מעצור עכשיו? לא שאלה העיר, יעל מעוז. יעל, כן. בבקשה, שומעים אותה. בתור מישהי שגדלה, עברת הנעורים שלה בשנות ה-50, בירושלים, שירושלים אז הייתה עיר מאוד עצובה, היא הייתה מאוד מיוחדת ומסתורית, אבל גם עצובה, כי לא הייתה מוארת. אז המפעל הזה של התאורה הוסיף כל כך הרבה לחזות של העיר, וגם לביטחון, יש שני דברים, הצד האסתטי של כל של החומות, של העתיקות וכל זה, אבל גם הצד של הביטחון האישי, שפשוט היה ממש לא נעים להסתובב ברחובות ובסמטאות החשוכים בלילה. אז זה היה מפעל מאוד, בשתי הדברים האלה זה היה מפעל מאוד מבורך. חשוך. יפה, מוכרח להגיד
לכם. בזמן שעבדתי במחלקת מאור, אחד הדברים החשובים שנתתי להם דגש, שזה קודם כל הביטחון והפיקוד, ובזה היה מטלפן והיה אומר, ברחוב שלי אין מספיק אור, בסמטה שלי חושך, היית הולך במקום או שולח את תנאים לבדוק, ובאמת לענות על כל הדרישות הקטנות האלה, לא רק על הפרויקטים הגדולים שלו, בעיקר לטובת האזרחים, איפה שהיה צורך ואיפה שהיה דחוף, להוסיף משהו, אז בהסתכון המקסימלי היינו עושים כל מה שהיה צריך. זה מבחינה אחת. חיסכון באנרגיה. התאמשתי תמיד בפרויקטורים, בגופי תאורה ובנורות שנותנות מינימום של כמות האור, במינימום של אנרגיה ושל כסף. ובזה הדלתי לנצל כמה שיותר טוב התקציב עירוני שלא היה בהחלט גדול כדי לעשות המקסימום של תאורה במינימום הוצאות. צריך לומר גם שהתקופה הייתי אומר ההירואית ביותר בתאורה בירושלים נעשתה על ידי, צריך לעשות איתו צדק, ראש העיר אולמרט. כי טדי לא כל כך היה חשוב לו, ולאולמרט הבין את החשיבות. נכון, יוחנן? נכון, נכון, בהחלט. אולי כשורה תחתונה וחיובית, קודם כל תודה רבה, ג'ון פרנקו, באמת פן חדש שלא הכרנו על ירושלים, אבל אולי ההצעה שיצא משהו גם חיובי וטוב מההרצאה הזאת, אולי נעיר בצורה יפה כמו שמתאים לבניין היפה שברחוב הלל 25, הבניין לא רק הכיכר. זה עוד סיפור שלא סיפרתי, אבל זה סיפור קצת עצוב וקצת מצחיק. בית הכנסת איטלקי, אני הערתי אותו, והיה מואר יפה. אני לא הבאתי תמונות בגלל שאין לי כבר... לצערי, לאחר שאני עזבתי את העירייה, מי שהחליף אותי חשב לנכון להוריד לגמרי את כל הפנסים וכל הפרוג'קטורים שהיו בבית הכנסת, ובמקומם שם פרוג'קטורים על הבניין הספקים ומסמברים בעיר. אני מקווה שאנחנו נעשות בעבודה החדשה שבמסגרת של החדשה שעושים בבית הכנסת, גם לתכנן מחדש ולעשות תאורה לבניין ששווה מה ששווה בהחלט תאורה לבניין. אני מצטרף, יוחנן, מצטרף למירלה לדברים שלה, שאנחנו פנינו לכל מיני גורמים בעירייה ובכל מיני חברות עירוניות כדי יצטרפו לפרויקט הזה ובאמת נעיר את הבניין כמו שמגיע לו, ורשמתי לפניי. אני מוכן בהחלט לעשות אני את מה שצריך בבניין, והעיקר זה למצוא מי שמאמין את העבודה והביצוע. אנחנו נשמח ואנחנו נהיה בקשר הזה בהחלט, אני כבר רשמתי לעצמי. נתייעץ איתך יוחנן. תודה רבה. מה להגיד לראש העיר הנוכחית? ולהתעניינות, ונשתמע בהרצאות אחרות שבהחלט המוזיאון יודע לארגן. כל טוב. להתראות לכולם. תודה רבה. תודה. רוצה לשאול משהו? כן, רגע. הרצאות.
אני מפסידה את ההרצאות בימי רביעי, כי זה מתנגש לי עם משהו, וניסיתי דרך היוטיוב להגיע, ויש מספר מוגבל של הרצאות שאפשר להגיע אליהן, ולא לכולם. אז זה תקוע, אבל זה חבל מאוד. דניאל, אסתר, אני יכול לענות? רגע, אני אשים שקט. יעל, יש לנו כרגע בעיה עם קצת להעלות את הסרטונים, כי המשקל שלהם זה פשוט לוקח המון וזה תוקע את המחשב. אנחנו מנסים למצוא לזה פתרון, ואנחנו מקווים להעלות את כולם בקרוב, את כל ההרצאות שלא עלו. יופי, תודה, תודה. פשוט נורא נורא כבדות. אולי אפשר לטוב מתאריך על זה וזה, ולעשות תחלופה. כאילו, כשחבל לוותר על ההרצאות שכבר עלו. זה לא, נכון, עניין, זה לא עניין של אחסון ביוטיוב, זה עניין של קצב העלאה. שלום לכולם. תודה רבה, היה מעניין מאוד. תודה רבה. דוד, אני בדרך אליך. הוא יצא. להתראות לכולם. תודה רבה, דניאל. בן מה?